טיפה יותר לעומק, אני חושב שעברתי פה שינוי מטורף ומאוד משמעותי בחיים שלי בהרבה מאוד מובנים. למדתי להכיר את עצמי, לדעת יותר טוב מי אני, למדתי להתקדם, למדתי לנצל את הכוחות שיש לי. הבנתי שהשנה שאף אחד לא נגדי ושזה פשוט אני בעצמי, ופשוט שמתי אחרים על הכישלונות של עצמי. אתה כבר בן אדם בוגר, אתה כבר לא ילד, אל תלכלך, אל תעשה את זה, אם אתה צריך להגיע לבית ספר, תגיע, כאילו, זה בסך הכל בשבילך. השתניתי לגמרי. איך שהגעתי ועד עכשיו השתניתי לגמרי. התחלתי ללכת לעבודה. אז אתה לא יכול לשנות את זה, כי זה אתה בחרת בו. אז אתה כבר לא שונא את העבודה הזאת שאתה קם בבוקר. הכל השתנה. יש סיבה לכל דבר. אני יודע מה אני כבר רוצה לעשות, כי אני יודע כאילו איך החיים עובדים יותר, הכל השתנה. כשהגעתי לבית ספר, אתה יודע, גם עם הורים, גם עם זה, כל דבר, כל בן אדם, הייתי בא חושב שמתכוונים לרעתי, ווואלה, טיפה השתניתי בזה. המורה, שבאמת עזר לי לחזור ללימודים, בגרויות, מורה שאתה יכול להתקשר אליו כל שעה, כל בעיה יודע לך הכל, וואלה, תודה יואל. ככה אני רגיל, כלל מורים, מגיל קטן. כלל מורים, להאשים אותם. אבל בסך הכל זה לא היה כי קיללתי אותך, כי אני שונא אותך. כי תכלס לא עשתה לי שום דבר, אתה בסך הכל פה לעזור לי. אני חייב פה את החיים שלי, בלי... אין לי ספק בזה. אין לי ספק בזה. אני חייב פה את החיים שלי. לשנייה לא הפסקת להאמין בי. באמת, נתת לי. הכל. היה לי הכל. גם כשחשבתי שאתה עושה לי רע, כשחשבתי על זה עוד פעם, זה הכי טוב בשבילי. תוכו רצוף עבר, ביתו צפוף לרווחה, ממציא לנו מחילה. היה יום צבא עם דוד של דאל, הסגן מפקד יחידת אגוז, אז שאמר לי משפט שמלווה אותי כמעט בכל החלטה שלי בחיים שלי. הוא אמר, בגיל 70 או 72 אתה לא תרגיש את ההבדל, אתה תהיה אותו זקן. אבל כשאתה תסתכל אחורה על חוויות בחיים שלך, אתה תוכל להגיד את זה חוויתי, את זה לא חוויתי, את זה עשיתי, את זה לא עשיתי. והוא בעצם דיבר על מכינות, אבל אני אומר על כל דבר בחיים. והמסע פולין זה גם מסע מאוד מרכזי בכל השנתיים שלי פה. משהו באמת בחיים שלי שהעלה לי את הציונות שלי, העלה לי את האהבה לארץ שלי, העלה לי את להיות יותר נחוש לצבא ולעשות את 3 שנים האלה לקבל. והיא שעמדה לאבותינו, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עומד עלינו לכלותנו, עומד עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו, מצילנו. בימים ההם בזמן הזה. אמן.